היי, שמי שונה פרימה. אני מורה ומרפאה דרך החוכמה האינדיאנית, מטפלת אישית וזוגית. ובליווי התופים האינדיאנים אני מעבירה סדנאות, קורסים ואירועים מיוחדים ביותר. כשהחלטתי לצאת בעקבות הייעוד שלי, טסתי אל השבטים האינדיאנים בארצות הברית. שם שמעתי לראשונה את פעימת הדוק האינדיאני ומשהו בלבי נפתח. עם הידע הזה חזרתי ארצה במטרה להעביר אותו אל כל אחד ואחד שירצו לשוב, לדבר מהלב, להקשיב מהלב ולראות מהלב. אני מזמינה אתכם לצפות בסרטון, לראות את מגוון הקורסים, טיפולים ואירועים מיוחדים דרכם תוכלו להתחבר ולחוות את החוכמה האינדיאנית. רוצים עוד מידע, אתם מוזמנים ללחוץ על הלינק שמצורף מתחת לסרטון. אני אחזור עליכם עם כל המידע.